רבה. חווינו כאן בקדומים אירוע קשה, תוצאות קשות. אני רוצה לשלוח ניחומים למשפחה של ההרוג. מספר נקודות שחשוב להדגיש. ראשית, המוקד שלנו זיהה את תנועה חשודה של הרכב והקפיץ את הכוחות אליו הרבה לפני שהרכב או המחבל הגיעו לקו הבתים. למעשה עשו את מלאכתם נאמנה, נטרלו את האירוע עוד הרבה לפני קו הבתים, ועל כך יישר כוח. הנקודה השנייה זה החתירה למגע, הן של כוחות הצבא והן של החבר'ה האזרחיים, שלאחר הירי שמבצע המחבל והנסיגה שלו הם דולקים אחריו, רודפים וגם מצליחים לפגוע בו ולהרוג אותו. אני רוצה לומר עוד נקודה חשובה. השבוע חווינו מבצע בג'נין ואני נשאל כל הזמן האם זו תוצאה של האירוע בג'נין. אז חברים, צריך להבין, בשנה האחרונה אירועי הירי כאן במרחב לא פוסקים, לא פוסקים. מה שמגיע לתקשורת זה רק אירועים מצערים שבהם פצועים או הרוגים, אבל המצב כאן הוא מצב מתוח מאוד. לא צריך את האירוע בג'נין כדי שהם יצאו לפגע בנו. אתה נוסע על הציר ואתה לא יודע אם מנחה זה מחבל או משמאלך זה מחבל. האירוע בג'נין, הפעילות בג'נין הייתה חשובה מאוד מאוד כדי לקדוע את קיני הטרור וכדי לא לאפשר להם את הקלות שבהם יכולים לצאת ולפגע בנו. היא חשובה, היא צריכה להתבצע עוד כמה וכמה פעמים, הן בג'נין, הן בשכם, הן בכל קיני הטרור. הדבר השני שאני קורא מכאן לכוחות הצבא, זה להחזיר חזרה את המחסומים של היציאה מהערים הגדולות וריכוזי ערבים, על מנת שמי שמגיע לצירים המשותפים, נדע שהוא עבר בקרה, נדע שהסיכוי שהוא מחזיק נשק ורוצה לפגע, יורד, ומי שרוצה לצאת ולפגע ועורר מחסומים, גם יעדיף להישאר בבית. ולכן אני יוצא מכאן בקריאה כזו, גם נא להסיר את המחסומים כפי שהיה בעבר. אני רוצה לחזק את כוחות צה"ל, לחזק את הסיירים שלנו, ושוב לשלוח ניחומים למשפחת ההרוג.